פלצפים כאלה. מה קורה עכשיו? איזה יופי! כן, כוכב נרתח, התחרות שאנחנו מלווים כאן שבועיים והגיע לשלבי הגמר הסופיים. זה לא הגמר הגדול היום? היום הגמר הגדול, זה מה שאני אומר, בגלל זה יש כאן צוותי טלוויזיה מכל הערוצים. כן, יש שידור מוקדם, כן. נכון, השבוע במסגרת שיתוף הפעולה שלנו עם מרפי ריצ'רדס אנחנו משחקים איתכם שוב במשחק כוכב נרתח. בכל יום השבוע היו באולפן 2 קומקומים ובתוכם 2 סוגי משקה או נוזל שאהבתם. היום הוא עלה לכאן המלאבי מאתמול והיום הוא מתחרה מול קוטג'. הקומקומים כבר נפתחו, נכון? כן, מה לא? לא קוטג'? כן, קוטג'. איזה קוטג'? איזה קוטג'? קצח ושום, קוטג' קצח ושום. כן, כן. מה זה, עשה? מי רותח? אוי, מי רותח ככה? אני יורד לקו הדשא, שרון. המלאבי רתח! המלאבי נותן פה נוקאוט, שרון, אני כאן בקר הדשא, תפתח אותי כמו שלא פתחו אותי מעולם. תודה רבה לך, אני אחזיר את מורדן וורדס, אני מתכוון למיקרופון כמובן. שרון, אני כאן בקר הדשא, המלאבי מבעבע כמו שלא ראית ביבוע בחיים שלך. אני ראיתי ביבוע. אגב, כל המרכיבים של המלאבי נמצאים בתוך הקומקום והם רתחו כולם ביחד. הלבן עם האדום, עם הקוקוס, עם האגוזים. זה נקרא להסיק מסקנות, כי אתמול רק הסירופ רתח והשאר היו שעננים. היום הם כולם עזרו כוחות וניצחו. הם הבינו שצריך לעבוד כקבוצה. אי אפשר כל חומר. ירדו אתמול לחדר הלבשה והאגוזים אמרו, חבר'ה, אנחנו לא עובדים ביחד. הסירופ רתח, אני לא אומר, אבל איפה היה המלאבי? איזה פרשה, אתה רואה? רואים שאתה פעם שיחקת במשחק הזה כבר, רואים שאתה הגעת כשחקן, הגעת מהשטח, אני מכיר את המטריה. אני חוזר למיקרופון. עוד כמה דברים חשובים שיש לי להגיד לך בנושא הזה. בינתיים המלאבי ניצח וקיבל 51 נקודות, אבל לפי החוקים שלנו אתם יכולים לשנות את הכף, ממש להפוך את הקערה על פי רק שנייה, המלאבי הזמין את כולנו אחרי התחרות אליו למושב לאכול ג'חנון. אני מת על המלאבי ועל הג'חנון שלו. אם בא לכם שדווקא השום ינצח, שילחו SMS עם הספרה 2 למען קוטג' שום קצח. כן. ואם בא לכם לעודד את המלאבי, שילחו SMS עם הספרה 1 למלאבי למספר 050-80-80-102. זה 050-80-80-102. אם אתם יהודים תעודדו את הקוטג', מלאבי זה לא שלנו בכלל. בוא'נה, זה הגמר, מי שינצח היום ינצח תמיד, אבל המאזין ה-102 שישלח SMS לא חשוב לאיזה נוזל יזכה היום זה מגהץ צדים דיגיטליים מקצועיים, מתנת מרפי ריצ'רדס. זה מקצועי אבל? זה מקצועי? כי אני חייב מקצועי. מקצועי, מתנת מרפי ריצ'רדס, יצירה טכנולוגית. אנחנו אחרי הפרסומות נפרסם תוצאות, האם זה יהיה החצי מוצק, המלאבי הזה שעלה או קוטג'. רשום לך בבקשה, יש לי כאן את חוק מרפי מספר 42. אז תן לי למצוא עט למען השם, על אליי, כן. יש לך עט, אתה רושם? כן. רשום, חוק מרפי מספר 42. 42 בעצם. 2. תמיד שתבוא לקנות מוצר חשמלי אחד, אתה רוצה לנחש? אשתך תאכל לך את הראש למה לא קנית עוד 2? נכון. לא בסדר. ועכשיו 20% הנחה ברשת חנויות סטארינג טופ סטנדרט. עכשיו? גם אחר כך. אז למה אנחנו יושבים על הטוסיק ולא נכנסים לאוטו? אתה יושב על הטוסיק, אני יושב על דיסק. כן? כן. תן לי לראות. הנה. אתה רואה? וואלה. זה מגביה אותי. טוב.